הנה הוא לוקח. דיברתי על מוציא את זה, אבל הכדור הטועה מגיע דווקא למקראי, ואין כאן דגל לנבדל. קואנזה זה אחור לא שינה הציפות, לא ניצחון גם בליגה גם באירופה. סיבת חדש על הקווים, אופר מזרחי חוזר לקדש השחרה נבדלי ברק תופס היום בקבודו בהרכב של סנדי ארקון, ויש שם משהו של שיר צדק, יש כאן התמונה בני הכדור רגל לרגל בתוך הרחבה, רביבו בוחן בכדור, עכשיו מגיע אותו חזק לתוך הרחבה, מקרייב עם הנגיחה לידיים של דני עמוס רוצ'טה. של קירי התמונה הפעם שנייה המגיע הראשון שם צד תודה עכשיו אל חמיד נופל שם אבואנזה עכשיו עם אבואנזה פתאום הכדור לא טובה של קירי התמונה חילוץ לא טוב של קירי התמונה בסופו של דבר הכדור מגיע אחד מקרייב בצד השני, עכשיו הוא מקבל את הכדור מקרייב, סירושטיין מחכה למסירה בצד השני, עדיין מקרייב עם הכדור הזה לסירושטיין, מוריד אותו בראש, עמוס ריב עד הרגע שלו שינה בעי ראשון מטות מתחילה לשלוף את המגרש עכשיו עם רביבו או שינה הוא עליה דור רביבו למקראב רביבו עדיין רביבו יא בואנסה שטוד לוחצת נפנה ירידה למחצית רוצה להשיג את שער היתרון עכשיו ורטה אגבה מצוינת לפיתון בסופו של דבר מקראב הוא זה ש... תחוץ שם של שיר
צדק, הכדור הזה למקריים, לא מספיק מהיר למקריים כדי להעביר את המסירה לאושין. הרגול של אשדוד, כדור ארוך למקריים בתוך הרחבה, מעביר אותו לצד השני. ביבור, מטעיה קטנה, לא מצליח לקבל את הכדור. כבר שלוש פעם. שיר כדור מצוין לרביבו, אבו עזה בצד הנגדי, אבו עזה! עוד טוב, טוב למדי בשביל הליגה שלנו, אבל לא מספיק מסוכן על יד השאר. עכשיו אבו עזה, עם המהירות, עדיין... שיר אותו כפה. ועדר מוציא את המחצית השנייה לדרך. עין 0-0 בעוד א', ועדר מוציא את המחצית השנייה לדרך. עין 0-0 בעוד א', קים לשער ראשון. סוף הצער, שער מסתיים. לאבו ענזה, עושה את הסיבוב על המקום. שומר יפה על הכדור, לאבו ענזה, עושה את הסיבוב על המקום, אבו ענזה. כמעט ומאבד את הכדור. עכשיו פטי אבו ענזה הולך לאחור, מאבד אל חמיד. ביטון, השאיר את זה מצוין לאל חמיד, רביבו, מקריים, נופל שם בתוך הרחבה, שחקנים של אשדוד רוצים. אני אומר, היה פנדל. כן? דור ארוך של אל חמיד, מיועד לארקון, מגיע למקראי, משאיר את זה לאבו ענזה, אבו ענזה יכול לבעוט, פורש לנגיעת יד. מקראי, מול עמוס, מקראי. מקראי, מול עמוס, מקראי. עוד הכדור קצר, אם היה פטי גבוה עכשיו לתוך הרחבה, מקראי מוריד את הכדור בראש לארקון, אבל נמצא שם אליו לבי.
כדור. עכשיו גבאי. מקרייב, תראו איפה הוא משחק, גידו פעם מקרייב, גובה שער העיתון. מקרייב, תראו איפה הוא משחק, גידו פעם מקרייב, גובה שער העיתון. יורד לעשות הגנה בולגרי של אשדוד. כדור הארוך עד הראש של מקרייב קונצ'ה הציינו עם הכדור הארוך עד הראש של מקרייב קונצ'ה גבר מקרייב הוא זה שעובר את העבירה כבר שתי דקות בתוך תוספת הזמן מקרייב עכשיו חוטף את הכדור לאיצי כהן עדיין מקרייב מחכה לעזרה צמח מגיע מקרייב עכשיו חוטף את הכדור לאיצי כהן עדיין מקרייב מחכה לעזרה צמח מגיע רוצה את הכדור גם לציון צמח יש את המהירות